הדבר הכי כואב שיכולתי לשמוע זה שהחטופים השישה האלה היו כמה שעות או יום יומיים בודדים, חיים ועדיין נושמים, מחכים שיוציאו אותם בין החיים. ושכבר נכנסנו לשם קיבלנו גופות מחוררות. איך יכול להיות? 11 חודשים חכים שישחררו אותם, 11 חודשים הם חיים בתוך קבר חיים, ויום לפני שהם משחררים אותם הם לא בין החיים. איך זה יכול להיות? מה אני צריך ללמוד מזה? מה אני צריך ללמוד מזה בתור יהודי מאמין, שכל מה שאני רואה ושומע זה בשבילי? אתם יודעים מה למדתי מזה? שגם בינינו יש אנשים שצריכים אותנו כאן ועכשיו. ואם לא נגיע מהר אליהם, זה לא בטוח שמחר הם יחזיקו מעמד. זה לא בטוח שאתה יודע איפה הם, ונראה לך שאתה תמצא אותם, אתה תמצא אותם חיים. כולם פה יודעים מי פגוע מהם. כולם פה יודעים מי מחכה להם. כולם פה יודעים מי מצפה שהם ייכנסו. אבל אף אחד לא עושה צעד. הוא אומר, אין דבר, עוד יום, עוד יום. עוד יום, יבוא זמן, אני אכנס, אני אבקר. על הדרך ככה, עוד יום, עוד יום. עוד טיפה, יש לו את כל הסיבות להצדיק את זה. וביום שהוא רוצה להגיע והוא מגיע, הוא כבר רואה שמי שאליו הוא הגיע, כבר לא היה סיבה להגיע. יום אחד הם לא יחזיקו מעמד. אין זמן לחכות, צריך להביא אותם עכשיו, צריך ללכת אליהם עכשיו. זה הקדוש ברוך הוא אוהב, אנשים שמה? שלא משאירים אותך לבד ובדד, בטח לא בחושך, בקבר, החי של הנאצים. אני אומר, בכל מחיר להביא אותם, בכל מחיר להוציא אותם, ורבע שעה אחרי, לגמור אותם. תוציא אותם, תן להם להיות ביחד, רבע שעה לחגוג עם בקלאות, ובחגיגה שלהם, להפיל עליהם טיל אחד, לגמור אותם. רק ככה.